בקיצור, דובה לא רוצה להפיל עליי את המסיבה ככה out of the blue, אז הוא מארגן לה איזה ארוחת ערב בהפתעה, ככה משהו רומנטי, כדי שהוא יוכל לספר לה על המסיבה. אירוע רודף אירוע ממש. בכל אופן, בשביל הארוחה הוא המליץ על הטבח שלכם? רס"ר אהרון? אהרון, אהרון, היא טבח מצוין, באמת. טוב, אין לך מה לדאוג, אני אעזור לך בכל מה שצריך. אין, אין, בטוחה שזה משהו, אין, רואים על הפרצוף שלך, אין בך גרם של רוע. נכון, אני מלאך, אני...